ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אנחנו רוצים להגיד תודה למיכאל אנקרמן שתמיד עוזר ותמיד מחייך אלינו ותמיד ברוך השם עוזר לנו להפיץ תורה בעם ישראל. אני אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת קדושים תשפ"ד, ואנחנו נהיה פה כמובן עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הרשל"י צפת, וכן לתוכנית שהיא ממש ערב יום הזיכרון, ערב יום העצמאות תשפ"ד בשנה מיוחדת. אנחנו נהיה פה, בוא נתחיל עם מורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? תשמע, אתה שואל אותי ביום מאוד משמעותי, אנחנו ביום שחרור צפת. זה יום פלאי, יום ניסי, יום מיוחד. כמה שננסה להסביר את הגודל של היום הזה, לא נצליח. זה כזה פלא. יש פסוק אומר, לעושה נפלאות גדולות לבדו. חכמנו אמרו, רק הוא לבדו יודע את גודל הנס. זאת אומרת, אנחנו רואים בעיניים משהו, רואים חלקית. אתה לא יכול לראות את כל גודל הנס. כן? ואנחנו ביום פלאי, פלאי, פלאי. אני מדבר איתך מהבית שלי בספס, זה בית שחיו בו ערבים עד היום הזה. תשח, שנת תשח, עד היום הזה הם חיו בבית הזה. בבית מאוד יפה יש לי. אתה מכיר אותו, רבי אבי. כן. וברוך השם, וגם לפני כן גרתי בית, כולו, ויש פה, יש פה שכונות שלמות שגרו, גרו במערבים, וביום ראש חודש גר, השאירו את הבית, השאירו את הרעיתים, השאירו את הגינה, השאירו את העצים, השאירו את המטעים, השאירו הכל, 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 עשרות אלפים, עם נשק, עם מקלעים, עם תותחים, עם מרגמות. מה לא? ברחו כאילו רודפים אחריהם צבא אדיר של שדים ודינוזרים ולא יודע מה. ביומן, פשוט ברחו. ברחו בשיירות ארוכות. כמו השיירות שאתה רואה היום ברפיח. ככה, ברחו, ברחו, ברחו. על חמורים ועל סוסים ועל גמלים ועל אדם, כל אחד מה שהיה לו. השאירו את הכל וברחו. כאילו מי יודע מה. אפשר זה פשוט דבר לא נתפס, אבל זה מה שהיה. זה מוחשי. אני, פחות ופחות, אבל מאז שהגעתי לצפת, פגשתי הרבה מאוד אנשים שהיו פה וראו את זה. פשוט ראו את זה בעיניים. והוא תשמע, ראינו את זה. ראינו את זה בחוש. וזה היה. זה פשוט היה. זה לא דבר שמספרים סיפורים. אני נוגע עכשיו, כשאני מדבר איתך, אני נוגע באבנים שזה, שאיתם היה הנס המדהים הזה. עכשיו, מספרים, אני שמעתי, מה שספר לך עכשיו, שמעתי את זה ממאיר מבר, שהיה מפקד העיר, בתשח. כן. עליו השלום, נפטר. הוא אומר, תשמע, הסיפור שמספרים שהם פחדו שיש לנו אטום. תשמע, זה, אתה חושב על זה שנייה, זה נשמע, מה זה הזיה? לא נתפס אפילו כמה שזה הזיה. אתה יודע, ב-1948, אם היה לנו אטום, היינו עושים משהו לאלה שמשמידים אותנו. אני שואל שכן, אני חושב שאלה פשוטה. אילה היה לנו נגיד אטום. לרוסיה לא היה אטום. לאנגליה לא היה, לאימפריה הבריטית לא היה אטום. לצרפת לא היה אטום. לא, רק מעצמה אחת בעולם, גרמניה לא היה. לא היה. לא היה, זה היה מדינות שיש להם אלפי או עשרות אלפי טנקים, אלפי מטוסים. פה לא היה טנק אחד. פה לא היה מטוס אחד. פה מקלע בקושי היה. רובים ארוכים לא היו, אקדחים היו. אטום? נשמע הזוי. זה אפילו המילה הזוי קטנה על ההזיה הזאת. כן?
עכשיו, ישבו פה אנשים אינטליגנטים. אבו מאזן ישב פה, כל האליטה של הערבים קרו פה. כל האליטה, כל המהנדסים, כל הרופאים, כל האינטליגנציה, כאלה קרו פה. פתאום, זה תשמע, בוא נאמר ככה, יותר יש סיכוי שתושבי עזה היום, ותושבי שכם, ותושבי עיר, לא שכם, סליחה שם, תושבי העיר עתיקה בירושלים, הערבים, ירימו רגע ויברחו, כי לישראל יש אטום, כי יש לנו באמת אטום. אתה מבין? שנתיר אותו על מה זה? עיר אחת. הרי זה גם הזיה מצד זה. כאילו, ממתי מדינה מטילה אטום אי אפשר, זה לא שייך. זה לא כלי שאתה משתמש בו. הרי כל אחד בעולם ראה את הפטריה של הירושימה ונגסאקי. זה כל הסיפור היה שלוש שנים אחר כך, כולם יודעים איך זה נראה. נכון. אין אדם בעולם שהתמונה הזאת לא הייתה צרובה לו בראש. לגמרי. זה נשמע, זה לא הזיה, זה הזיה בריבוע. אבל ההזיה בריבוע הזאת או אחרת, לא יודע מה, היא גרמה לעשרות אלפי אנשים לקום ולברוח. אחוזי אימה, קמים בבוקר פתאום, עיר שלמה. וואו, אנחנו ננס את הבת שלך, קראו להם בשם, אנחנו מכירים את הבת שלך, הבת הגדולה תהיה לי, הבת הקטנה תהיה לאחי, כך הם דיברו, כן? הבתים היו קרובים, אחד לשני, זה מרחק של 10 מטר בית מאחד מהשני. כן. כן, בצפת. כך הם צעקו, מוסה כהן, דוד לוי, אתה, דיברו, הכירו אותם בשמות. יש לך בת בת 15, יש לך בת בת 12, זה הבן שלך. כך הם דיברו, מלאי גאווה, מלאי ביטחון, מה זה, תוך 5 דקות אנחנו מטטים אותם לים. פתאום אלה שדיברו בכזאת זכיחות, עם נשק ועיריות ומה לא, ברחו כמו עכברים. פתאום הם, כמו עכברים, ביום הזה, אחי, שמע, אם היה היום בית מקדש, הם צריכים להקריב 1,000 פרי תודה, וזה לא היה מתחיל. לא היה מתחיל. 1,000 קורבנות תודה. לא יודע מה יש בעולם שאתה יכול להקריב קורבן כדי לבטא את התודה שלך. להגיד 1,000 פעמים מזמור תודה, זה... אתה ממש מרגיש את הנשמת כל חי. אילו פינו בלי שירה קיים, שמרינה כמון גלב, סבסתנו שבח כמרחבי רתיע, אין אנחנו מספיקים להודות. זה התחושה. זה התחושה. שנספח לך זו התחושה. זה נתפס, וזה רק הסיפור על צפת. מה קרה בירושלים? מה קרה בביריה? ביריה, אחי, ביריה. זה סיפור מטורף. מה קרה בעין זיתים? מה קרה בטבריה? מה קרה בחיפה? אותו דבר. מה קרה ביפו? אז הרב יבואו כל המאזינים שלנו, וישאלו, זה נהדר שב-1948 הקדוש ברוך הוא עשה לנו את הניסים האלה, גם בצפת וגם בביריה וגם בירושלים וגם ביפו וגם בשאר הארץ. אבל הרב, מה קורה היום? למה הערבים של רפיח? למה הערבים של רפיח לא בורחים? למה חמאס לא יוצא עם ידיים למעלה? הערבים של רפיח בורחים. אתה יודע, כל האנשים הפחידו אם תיכנסו לרפיח, יא. תוך 3 שעות נכנסו, הגיעו למעבר רפיח. וכל היה ריק ושומם וכולם ברחו. זה מה שקרה. אנחנו מרגישים את זה כדבר טבעי ומובן מאליו. אחי, אני אומר לך, אילו פילו מלא שירה קיים, ושלנו רינה כהמון גלב, שפתותינו שבח כמרחבי רקיע, לא יספיק לך להגיד תודה לניסים שקרו עכשיו, שקרו עם המתקפת הטילים שהיה שלך, של ה... של האיראנים. אתה יודע, טילים, אנשים מבינים על הטילים האלה.
הם לא ראו אותם. זה פיל בגודל של חצי בניין, או בניין אפילו. אתה יודע, מדובר פה, טיל כזה מתפוצץ על בית, הלך, קרס. לא, טילים ענקים, אז 16 מטר אורך. אין בעולם מדינה שדעת להירת אותם. אין דבר כזה. אין. ואנחנו... כן, אמרנו תודה, תודה רבה לוקים, תודה רבה באמת. מה, ככה? אדם צריך להשתתח על הרספה בתודה. אני אומר, אמיתי, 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 אדם צריך ל... זה... מה אתה עושה? אין לך אפילו כלי ביטוי. אם היה בית מקדש שלך, זה כלי ביטוי שאתה יכול להגיד תודה. יש לנו את הכלי ביטוי שיש לנו, אנחנו מנסים, באמת. אני אומר לך, אחי, אתה שמעת את זה ממני, יותר לי פעם אחת. לו היה תלוי בי, הייתי עושה יום העצמאות, לא יום אחד, לא שבוע, שבועיים. למה שבועיים? היא כתוב על חזקיהו, שכשהם עושים את הפסח, אז קטן עליהם שבוע, הם עושים אותו שבועיים. הם מרגישים שזה לא מביא מספיק כדי ביטוי, זה לא רגיל, זה משהו מיוחד. אז אני אומר לך, זה משהו מיוחד מאוד, מאוד, מאוד. שבועיים של, לא יודע, כל המדינה, כל אחד, שר שיר לו, השם יתברך, תודה אבא, תודה אבא, תודה שהצלת אותנו מהשואה, תודה אבא. תודה שהבאת לנו לארץ ישראל, תודה שהרסת פריה בעינפה. תודה, תודה ענקית שאתה בונה לנו את ירושלים, תודה, תודה שהכל, שאתה בונה לנו כוח לרוב אותו, הבאנו, תודה, בלי סוף. בלי סוף, כל רגע, כל נשימה להגיד תודה. אני הגזמתי? אני לא חושב. עשינו תוכנית שלמה, מבחינה מדעית, מבחינה פיזיקלית, מבחינת כל היגיון, האם יכול להיות שאף יהודי לא נשרט מהתקפת הטילים האיראנית, וגדולי המומחים אמרו שזה בלתי אפשרי. אני אומר לך, עזוב, אחרי הכל, אחרי התוכניות שעשינו וזה, עכשיו, מה אתה מרגיש בלב, רבי אבי? בלב? שהקדוש ברוך הוא נלחם לנו. ואיך אתה מרגיש כלפיו? מה אתה מרגיש כלפיו עכשיו? תודה ענקית. תודה ענקית. מה אתה תבטא במילים את התודה? אני מרגיש ש... אתמול לקחתי קבוצה של יהודים מפלורידה וטורונטו לסיור פה בארץ ישראל, בר מצווה של הנכד, ירדנו דרומה, פגשנו חיילים, ראינו חיילים ברוך השם, כמו תמיד, שמחים, אתה יודע, לא רוצים לראות בית עד שלא מחסלים את רפיח, בקיצור, מה... גם היום זה רק היה פעם. אתמול הרב. אתמול? אתמול. טוב, רק שזה. והם באו אליי ואמרו לי, תקשיב, אנחנו, כאילו, מה קורה פה? אמרתי, מה זאת אומרת? ותשמע לי, כאילו, אני לא מרגיש שאנחנו מלחמה. אמרתי, מה ציפית להרגיש? ותשמע, אני רואה את הפיגוזים, את הפיצוצים, אני אומר, בואי נה, זה מלחמה. אומר, אני... אמרתי לו, תראה, א', אני לא יודע איפה אתה מסתכל. הוא אומר לי, מה, אני רואה CNN, אני רואה פוקס, אני רואה סקאי, אני רואה BBC, אני... אמרתי, אוקיי, אז לא יודע, אנחנו מסתובבים בירושלים, מסתובבים בצפת, מסתובבים בתל אביב, מסתובבים חופשי, בלי שום בעיה. שאתה יורד דרומה, נכון, אתמול היו כמה טילים, יום קודם היו כמה טילים, בסדר, אבל בסוף, עם ישראל ממשיך לחיות, אנשים הולכים לעבודה, אנשים מתקדמים, יש לנו המון חיילים ומשפחותיהם שמקריבים בלי סוף, כדי לוודא שכל עם ישראל ממשיך ללכת לעבודה, לפרנס, להתקדם, לספק כל מה שצריך, אתה הולך לחנויות, לא חסר לך שום דבר, כל נפלא. הוא אומר, שמע, אני לא מאמין. אני לא מאמין, כל העולם מדבר על זה שיש מלחמה בישראל, אני חייב להגיד לך, שהבן שלי אמר לי שהוא עושה פה את הבר מצווה, חשבתי שהוא מטומטם. הוא אומר, זה לא שאני לא תומך בישראל, אני תורם, אני נמצא, אני שומע, אני מדבר, אני זה. הוא אומר, אבל לא האמנתי שהחיים פה מתקדמים בצורה רגילה. אמרת, אחי, מה... ארץ אשר עיני השם אלוקיך, מה? מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יעשה פה? אתה חושב שיעשה פה בלגן מתי שהעיניים שלו פה? ברוך השם. עכשיו, האם כואב?
וכולנו יודעים שיום לפני יום העצמאות הרב, אנחנו, אני לא יודע אם יהיה יהודי שלא יבכה ביום הזיכרון הקרוב הרב. לא יודע אם יהיה יהודי שלא יבכה ביום הזיכרון הקרוב. כי איבדנו 600 חיילים מדהימים, 600 פלוס. אני מפחד להגיד מספר שלא יגדל עד יום הזיכרון בעזרת השם. גם לא אחרי. אבל, ואיבדנו הרבה מאוד אזרחים השנה. אבל אתה רואה שעם ישראל ברוך השם נמצא איתן. אתה מגיע לחיילים, רב, דיברתי אתמול, חיילים, מהרצליה ומתל אביב, מבית שמש, כל הארץ. כל הארץ. חבר'ה עם כיפות וחבר'ה בלי כיפות. וכולם יושבים שם, חיילים, חיילות. תשמע, הם מספרים מה שהם עושים, הרב, זה פשוט בלי סוף, בלי סוף, עבודה נונסטופ, לא ישנים, לא כלום. ממשיכים, ממשיכים, ממשיכים. אתה אומר, תקשיב, איזה חיילים גיבורים. איזה חיילים גיבורים. ואז אתה תופס אותם לרגע אחד, אתה פגשתי יהודי מקיית גת, אמרתי לו, היה אח של חניך שלנו מהמועדון שלנו בקיית גת, נהרג. הוא אומר לי, מי אנדלמו? אמרתי לו, כן. הוא עושה, כן, כן, היה מפעיל של D9. אמרתי לו, כן. הוא אומר, תקשיב, איזה בן אדם זה היה, איזה צדיק, איזה זה. ואז אתה רואה אותם, ל-2-3 דקות שמדברים עליו, פתאום האווירה משתנית. ואז מבינים שגם אנדלמו רצה שאנחנו נשמח, וגם אנדלמו רצה שנתקדם, וגם אנדלמו וכל שאר החיילים, שלצערנו נתנו את החיים שלהם, בשביל שאנחנו נוכל להמשיך, כמו שאמרתי, לטפל את המדינה, להתקדם את המדינה, לעשות במדינה, לפרוח ולצמוח, לשתיירים יבואו לפה. הם עשו את זה כדי שעם ישראל ימשיך. לא בשביל שעם ישראל יישב יבכה. אז נכון, יום הזיכרון אנחנו נשב וכולנו נבכה. כולנו נבכה הרב. לא יודע מי יהיה בן אדם שלו. כולנו נגיע לבתי העלמין, וכולנו נחבק את המשפחות, וכולנו, אתמול עלינו הכנסת ספר תורה לעילוי נשמת אלוף משנה יוני שטיינברג. בגבעת זאב, אתה רואה? מחת הנחל. כן, מחת הנחל שביום שמחת תורה נהרג. נרצח. ואתה רואה, ברוך השם, המשפחה, האם זה קל? ברור שזה לא קל. אבל אתה רואה משפחה שנחושה להמשיך. אתה רואה משפחה שנחושה להמשיך את המורשת של אבא שלהם. דיברתי עם מרים פרץ, הלכנו לנחם את משפחת ליבמן, את אליהו ואת את המשפחה בקיית ארבע, על אליקים שלמה שנהרג בשמחת תורה ועכשיו הביאו אותו לקבורה. ומרים אומרת לי, תקשיב אבי, אתה יודע, אני, כל הבנים שלי היו בגולני, וזכיתי, ברוך השם, שעכשיו הבן של אלירז, השם יקום דמו, אור חדש, התגייס לסיירת גולני. לא ש... תשמע, אבא שלי... לא, ההפך. אבא שלי היה בגולני, היה בסיירת גולני. אתה רואה שהדור הצעיר רוצה להיות עוד יותר טוב מאבא שלו. אשרנו. אתה יודע מה, רק על ה... דיברנו על הרבה דברים של להגיד להם תודה רבה, אבל זה יותר מהכל. מה, על הדור הצעיר? אז, לא, על הדור הצעיר, על הרוח. כן. גם של מבוגרים, לא רק של הדור הצעיר. אני ואתה מכירים הרבה מאוד חיילים. לגמרי. שעברו את הגיל, ולא צריכים יותר כבר ללכת, והם ממשיכים, הם הולכים. כן. אתמול, שהיינו בדרום, פגשתי יהודי יקר מכפר אביגדור. יהודי לא שמע תורה ומצוות, אבל יהודי חם ומקסים. הוא אומר לי, הוא בן 76. הוא אומר לי, תשמע, אני בגיל 64 זרקו אותי מהצבא. אמרתי לו, מה זאת אומרת, זרקו אותך מהצבא? ועד גיל 64 המשכתי לעשות מילואים. אחרי 64 לא נותנים לי, אני לא מבין את זה. אז הוא אומר, אני צריך למצוא לנתיבים אחרים כדי להתנדב. איזה עם? איזה עם, הרב? על זה, על זה, על זה, אתה
צריך לשיר מזמור תודה הכי גדול שיש. להגיד נשמת קולך הכי בשמחה שיש. הדברים האלה. על העם הנפלא. ממש, שם שככה לא. שהשם אני, אלוהב. גם ראיתם. ממש, שם שהשם אלוהב, ממש. וזה מתגלה בו. אתה רואה זה בו. הרב אחד, אני יודע שאחד השאלות הפופולריות שיש לנו בחיים כהלכה ביום שישי, זה ילדים שההורים שלהם אמורים להם להסתפק בקרבי רגיל, והם רוצים סיירת. האם הם צריכים להקשיב להורים? נכון? הרב? ודאי, ודאי. נו, אני, עוד לא קיבלנו שאלה, הרב, עוד לא קיבלנו שאלה הפוכה. אבא שלי רוצה שאני לך קרבי ואני לא מוכן. את זה עוד לא ראיתי, הרב. נכון. מה זה אומר על עם ישראל, הרב? זה פסוק, זה פסוק. כתוב שרוח גבורה שהייתה נגיד אצל שמשון, אז כתוב שצלחה רוח השם על שמשון, ואז הוא מתמלא רוח גבורה, נכון? זאת אומרת, כשאתה רואה רוח גבורה בעם ישראל, ורואים אותה, כשאתה רואה את רוח הגבורה בעם ישראל, אתה יודע שזה רוח השם דיבר בי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא זה שמביא עלינו רוח גבורה. מתי נגיע לימים של השם ילחם לכם ואתם תחר ראשון, הרב? אני חושב שזה לא... אין מלחמה כזאת. זה היה מלחמה רק רגע אחד. זה מלחמה שהייתה כשעם ישראל היה מאוד חלש. כשיצא ממצרים אולי היה מסוגל להילחם. זה כמו תינוק ש... עושים לו את הכל. מרימים אותו, מאכילים אותו, לא מבקשים לבשל, לקצור, לזרוע, לחרוש. הוא לא אמור. לא חוזרים לשם. לא. היום הזה דוד המלך. כי בך ערוץ גדוד הוא אולי דלק שור. התאחדו אותו ברמב״ם בתוכות מלאכים. הדור הזה של הניסים שהיו ביציאת מצרים, זה מרוב חולשה, לא מתוך עוצמה. כל הניסים שהיו בצורה הזאת שאנחנו עומדים מן הצד ומסתכלים. אז אולי נגיד אותו דבר על זה שהקדוש ברוך הוא עצר לנו את הטילים מאיראן. לא. שם היה לו מאמץ גדול. לא היה השם מלחם לכם אתם תחרי שלום. שם היה כמו דוד, כי בך הרוץ דוד, הוא לא היה דלק שור. כמו כן, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לו את היכולת לפתח את הטילים האנטי בליסטיים. מיוק. אז, מדהים. על מה הרב עומד להודות לקדוש ברוך הוא, חוץ מכל מה שדיברנו פה ביום העצמאות הרב? תודה, אולי לא נעים לומר את זה, אבל זה ככה יושב לי בראש. על מה אני מודה לקדוש ברוך הוא? אני, כשאני רואה את כל המשפחות של הנופלים, פגשתי אותם, פגשנו, אני ואתה אחי. פגשנו אחים, פגשנו הורים, פגשנו ילדים, פגשנו נשים. כשאתה פוגש אותם ואתה רואה את ה... רואה אותם אחרי הבשורה הרעה. ואתה רואה איך הם נראים, אתה אומר, זה פלא, פלא. פלא שיש רוח כזאת בעם ישראל. כשאתה רואה את המשפחות של החיילים הפצועים, והיינו יחד, זה בא לי, אני ואתה. אתה אומר, אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה בעולם. אתה רואה את החיילים הפצועים, שמדברים, אתה אומר, אין דבר כזה בעולם. אתה שואל אותי, מה אני מודה? אז על מה אני מודה? הרי בכל דקה שתשאל אותי, תקבל תשובה אחרת. אבל כשאתה שואל אותי ברגע זה, אז זה מה שאני, כאילו, מול עיניי
על זה הייתי מקריב קורבן תודה. קורבן תודה. את כל ה... את כל ה... את כל התודות שבעולם הייתי מביא. על זה. וגם זה לא היה מספיק. הרב... בסוג היה זה, לא? כן. רב, זוכר אותה. אחד הפעמים הראשונות שנפגשנו. נכון? כן. היה בצפת. כן, כן, מלחמת לבנון השנייה, לא? שנייה, מלחמת לבנון השנייה. כן. והרב אמר לי אז משפט, שלא הבנתי אותו. שפשוט לא הבנתי אותו. והוא היה לי קצת שוק, אבל בסדר, כאילו... ולאחר הזמן הכרתי את הרב, וחזרתי יותר לישראל, ויותר ראיתי ויותר... והבנתי אותו. והרב בא אליי, אחרי שהבאנו משלחת של רבנים מצפון אמריקה, לבוא ולחזק את תושבי צפת. והרב הגיע איתנו, והלכנו ורקדנו במקלטים, והרב בא אליי בסוף, אומר, אבי תקשיב, זה לא מובן מאליו, שרבנים באים מצפון אמריקה, לבוא ולהיות איתנו פה, שנופלים טילים בצפת. רב זוכר? בטח. אז אני עד עכשיו זוכר את זה. אני זוכר את זה כאילו זה עכשיו. אני מדבר איתי עכשיו, אני זוכר את התחושה שלי שהייתה, כאילו אני מרגיש אותה עכשיו. ואני זוכר את עצמי אומר, מה זאת אומרת זה לא מובן מאליו? כאילו, מה ציפית שנעשה? שרבנים יישבו בצפון אמריקה ויתנו לאחים שלהם לעבור תקיפה פה? אני מסתכל יום העצמאות הקרוב, ואני עומד להודות לריבונו של עולם על גשר שכבר לא צריך אותו. כי אני מרגיש ששתי האדמות פשוט התקרבו אחד לשני וכבר לא צריך גשר. כמות האמריקאים, קנדים, ואני בטוח גם הרבה ארצות אחרות, שעזבו הכל. ותוך כדי לחימה, ותוך כדי הכל, עולים על, מנסים למצוא מקום במטוסי אל על היחידים שבאים לארץ, כי אף אחד אחר לא טס. ובאים לפה, והולכים לגבולות, גם צפון, גם דרום, לא מעניין אותם כלום. לא מעניין אותם כלום. אני לא יודע אם זה מתוך בורות, או שזה מתוך אהבה לעם ישראל ולחיילים. פשוט עולים על האוטובוס, נוסעים לסדרות, נוסעים לקיבוצים, נוסעים לבסיסים, נוסעים לשטחי כינוס, נוסעים לכל מקום, כדי לעשות להם מנגל, כדי לחבק אותם, כדי לרקוד איתם, כדי... אתה אומר, שמה? האם המשפט הזה שלא מובן מאליו, הוא יוצא מהפה תשמע, אני אגיד, זה לא מובן מאליו, כדי שהם יבינו שאני מאוד מעריך את זה. או שבאמת הם לא חשבו עד כמה, מי זה הם? אנחנו, פה במדינת ישראל, לא הבנו עד כמה האחים והאחיות שלנו בארצות הברית וקנדה ורחבי העולם אוהבים את עם ישראל, אוהבים את ארץ ישראל, אוהבים את מדינת ישראל, ומוכנים לעשות כל דבר כדי שזה יקרה הרב. זה פשוט, כמות... אני מסכים איתך לגמרי, ואני אספר שאותו דבר בדיוק, אני חשתי כשהייתי ישב בצרפת, ונפגשתי עם היהודים שם, זה היה מדהים לראות את מה שאתה פתאר, אותו דבר. אני אספר לך, תמיד יש לי חתן שאומר לי, יש את הנדהם, אתה צריך לעשות איזו תשובה. מה אתה נדהם? מה חשבת שיקרה? אמרתי, אולי הוא צודק. אז אני אספר לך מה אני נדהמתי, ומה אני צריך לחזור עליו בתשובה. אני שם באיזה בית כנסת בפריז, ואתה יודע, יש הודעות הגבאי. אז הודעות הגבאי, אז הוא מתחתן, ומתי הקידוש, ובאיזה השיעור וכו', נכון? אז מה היו הודעות הגבאי? הודעות הגבאי, אנחנו מתכנסים ביום זה וזה מול לשכת ראש העיר להפגין על חטופים. וביום שני בערב יש לנו פגישה עם פלוני, יהודי, חייל, קצין.
וככה אתה שומע, אני מקשיב, כל ההודעות, אני לא כל כך מבין צרפתית, אבל תרגמו לי, כל ההודעות קשורות לאיך אנחנו כקהילה מתגייסים למען עם ישראל, איך אנחנו כקהילה מתגייסים למען האחים שלנו. אני עומד שם, ואני אומר, אולי תשים איזה שיר. לוקח את השיר הודעות הגבאי. הרב, אבל זה ככה בכל הקהילות בחול היום. מור? כל הקהילות בחול. אני מצלם, כל בית כנסת שאני נכנס אליו בחול עכשיו, אני מצלם את הכניסה לבית כנסת. בכל מקום, בכל מקום, תמונות של החטופים, או ו, תמונות של כל החיילים שנהרגו. כן. אחד אחרי השני. אחד אחרי השני. מי שברך גדול לחיילים, טילים. זה הפוקוס, זה הפוקוס של כל קהילה שם. וזה לא שהרב, זה לא שאין להם אתגרים שם. אנחנו רואים מה קורה להם בקמפוסים, הרב. אנחנו רואים טוב מאוד מה קורה להם בקמפוסים. והיה איזשהו צד לבוא ולהגיד, תקשיב, הם התנערו ממה שקורה בישראל, כדי שלא יעשו להם צורות שם, ולהם אין צבא, ולהם אין זה, והם לא רוצים לזכן. לא. יש הזדהות מוחלטת, טוטלית, אבסולוטית, עם מדינת ישראל היום. לגמרי. לגמרי. כן. אני גם כן מספר לכולם שכשהיינו בפריז, לא רק בבית הכנסת על כולם תמונות של חטופים ושל חיילים וכו', אלא גם ברחובות הנשים של פריז, על כל מיני צמתים. תראו את תמונות של משפחת ביבס. כן. אתה רואה את ה... אתה רואה את, ה... את, את, ה... את הלב היהודי. אגב, חייב לומר עוד משהו. נו. גם, אתה רואה שהגב שלהם מתיישר. זה דבר פלא. זה כשחייל נלחם פה, ברפיח עכשיו, ונכנס לתוך מעבר רפיח, והולך לחפש את החטופים, במקום נקמת דם עבדיך השפוך, אז הגב של היהודי בפריז, מתיישר, החוליות מתיישרות לו בגב. הגב של יהודי בארצות הברית מתיישר. כי בסוף אנחנו באמת נשמה אחת, שמפרוצת בחלקים שונים, כמו שכותבת נניה. נשמה אחת בגופים שונים. זה המציאות שלנו. זה המציאות שאנחנו אנשים מרגישים. אנשים מרגישים אותה. אז אם אח שלי בצרה, אם הוא אנושי בצרה, אם אח שלי בגבורה, אז אני יחד איתו. באותו מקום. זאת המציאות האמתית. ברוך השם. ועל זה, אחי, צריך להודות. יפה פעמים, הרב. יפה פעמים. אני ממש, אני אומר, צריך לשיר, לשיר, לשיר באמת, לשיר שירי הלב. וניסי ניסים, זה בכלל לא, אז לא. תשמע, אפשר, אנחנו, יכול להיות אחרת. אבל זה כך. יכול להיות, מה זה אחרת, רב? יכול להיות דיראון. כן, ודאי. אנחנו זוכרים רגעים אחרים בהיסטוריה. אנחנו זוכרים את הרגע הזה, ואנחנו מבינים שהרגע הזה זה מתנה אלוקית. מתי פעם אחרונה שעם ישראל יכל להגן על עצמו מפני התקיפות האלה? נכון. רב השואה הלכו כמו צאן הטבח. מרד פה, מרד שם, בגדול הלכו כמו צאן הטבח, רב. נכון? באינקוויזיציות, בפוגרומים, בגירוש ספרד. אני אתן לך, רב אבי, אני השנה חשבתי על זה הרבה. אתה יודע, היה מרד גטו ורשה בחודש האחרון של המלחמה. נכון? מה היה קורה עם היהודים, אם היהדות הייתה מתארגנת להילחם כמו שהיא נלחמת היום? היו באירופה, לפני השואה, למעלה מ-10 מיליון יהודים, נכון? כן. עשירים חלקם מאוד, עדות מפתח מאוד, נכון? אם היהודים היה להם את הרוח כמו שיש היום בעם ישראל, 10 מיליון יהודים, והם מחליטים להילחם בצבא הגרמני, הרי לא היה יכול לנוע
לא הייתה רכבת שיכולה לזוז באירופה. אם היו מכינים בכל עיר קבוצה של מטכ"ל, סיירת מטכ"ל, קבוצה של מגלן, של שייטת, לוקחים חבר'ה, מאמנים אותם, נותנים, מציידים אותם, איפה? כל המלחמה הייתה נגמרת אחרת. אם היו, אם היהודים היו מגובשים, ביניהם, כמו שהם מגובשים פה, עם קפלרים הכל. הרי כל הוורמאכט לא היה יכול לזוז. יהודים בגטו ורשה עם אפס כלים, מאפס כלים, הם הצליחו לעצור את הצבא הגרמני למשך חודש. רק בסוף שהם התעוררו. אם היו מתעוררים בהתחלה, הם היו גובשים בהתחלה, ואז מישהו שמתכלל אותם, הכל היה נראה אחרת לגמרי. לגמרי היה נראה אחרת. וזה פשוט ניסי ניסים, שאנחנו היום עם. אנחנו לא קהילות, קהילות, קהילות. עם כל הוויכוחים הגדולים שיש, ימין, שמאל, קפלן, לא קפלן, ביבי, לא ביבי וכו'. בסוף, בסוף, צהל היום נכנס לרפיח. בעיכוב קטן לצערנו, אבל כן. כן, ממש. אני לא מתעלה מהחסרונות. אני אמנה את כל החסרונות בתשעה בערב. בתשעה בערב אנחנו עושים תוכנית עם כל החסרונות. כשאנחנו בערב יום העצמאות, אנחנו... ביום הזיכרון, נכון. עושים תוכנית עם המעלות. לרב אבי יש יהודי מאוד יקר, חבר של שנינו, בלסברג, מרק. משפחה אחת. כן, שיש לו קבוצה שנקראת משפחה אחת, ושכל השנה הם אוספים בשבת לפני יום הזיכרון, משפחות שקולות, לבית מלון, ועושים להם את הטיפולים הכי מקצועיים, ואת הסיוע הכי מקצועי. והשנה, יש הרבה הרבה משפחות שקולות חדשות. מלא. וזה דבר שצריכים לדעת. והם עובדים ומטפלים בהם. הם מטפלים. הם מטפלים, הם עוזרים, הם לא יושבים ברגע בכלל. כל שנה מחדש, כל שנה מחדש. הם עושים את העבודה הזאת. כמה שנה. בשנה זה פי כמה יותר קשה. פי כמה יותר קשה. ואני מקווה בעזר השם יתברך להיות בשבת גם כן שם יחד איתם. אבל זה דבר... אשרם שככה לא, שיש לנו אנשים כאלה, שיודעים את הדבר הזה לעשות. אבל צריך לדעת, זה המציאות. וחזקים אותם, ואתה יודע מה, אני יודע שאני אחרי השבת שמה, יצא מצד אחד עם הרבה דמעות בעיניים, אבל מצד שני, אני יצא עם הרבה אומץ וגבורה. הרבה אומץ וגבורה. מה יהיה שונה השנה ביום הזיכרון? רק הלב או שנעשה דברים אחרים? אני אומר, תשמע, כמה שזה קשה לומר, זה גם לב כואב וגם גאווה גדולה. גם זה וגם זה. צריך לדעת לשלב. כן. זה המציאות. כן. כן. אמרה לי חברת הכנסת לשעבר, מועלם. שולי. אתה זוכר שולי, כן, שבא אני רק בסלם מסוקים, פגשתי אותה בהלוויה של משפחת ליבן. אז אמרה, דע לך, יש עכשיו בארגון האלמנות 230 אלמנות חדשות. וואי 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 ועוד אמרה לי 500 ומשהו יתומים
מטורף. מטורף, הרב. מטורף, אה? ואני, כאילו, אני אומר לעצמי לקראת השבת שאנחנו נפגש עם חלק מהם, כשאני הולך לחבק את כל היתומים האלה, כמה שאני אוכל יותר. חובה. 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 אבל הרב, אבל בוא נזכור, זה לא רק חובה של הרב בשבת שהם כולם ביחד. זה חובה של כולנו בכל יום ויום, כל השנה, לא רק ביום הזיכרון. זה חובה. זה לחשוב מתי שיש ערב אבות ובנים, בבית ספר, בקהילה. רגע, לילד איזה כבר אין אבא. מי הולך איתו? מי יושב ולומד איתו? זה כל רגע, זה כל רגע. האם זה צריך מישהו שילמד איתו למבחן בגמרא? האם הילדה הזו צריכה מישהו שיגח אותה לליווי טיול? לא יודע. כל אחד יחשוב על מה הוא, מה היא יכולים לעשות כדי להשלים את החוסר. יש פסוק אומר, והלכת בדרכיו. והקדוש ברוך הוא כתוב, אבי יתומים ודיין אלמנות. זאת אומרת, אנחנו צריכים ללכת בדרכיו, להיות כמו אבא לילדים האלה. פשוט להיות כמו אבא בשבילם. ואם מישהו פוגע באלמנות האלה, אנחנו צריכים להיות אותו דיין אלמנות, אותו אחד ש דואג שהם לא ייפגעו. כן, השאלה, אתה יודע, לא תמיד זה נעים להם לקבל עזרה. כן, אז בחוכמה. בחוכמה, אבל בסוף צריך לדעת. האלמנה בסוף, שבת, יש שבתות שבטח מזמינים אותה, אבל לא תמיד זה הכי נעים. יש שבתות שהיא לבד, יש שעות שהיא לבד. הילדים האלה בסוף, אף אחד לא לקח אותם לבית כנסת. כן. כן. ומי למד אותו להניח תפילין, ומי יש פה רב. כן, כן. כן. אז ברוך השם יש סבים וסבתות, ודודים ודודות. ובכל זאת. ובכל זאת. אנחנו יודעים שהדברים האלה הם לא פשוטים, אבל אני חושב שאת יום הזיכרון צריך להרחיב מבחינת האחריות שלנו לכל השנה, ואת יום עצמאות צריך לקחת את השמחה לכל השנה. להודות, להודות, להודות. בלי סוף צרכים ובלי סוף סיבות להודות לריבונו של עולם. אם אנחנו נחזור רגע הרב לנושא של האחים והאחיות שלנו בחוץ לארץ. אני, אחד הרגעים הכי מקסימים שהיו לי במלחמה הזאת, היה רגע שבו מבקשים מחברת אלעל, שעשתה אין סוף חסדים, אין סוף חסדים בזמן המלחמה. ומבקשים מהם, תקשיבו, יש לנו 80, אני מכיר את המזוודות בד הגדולות האלה, כמו נקניק ארוך ארוך, נכון? כן, כן. אבל ענקיות כאלה. באים אליהם ואומרים להם, תקשיבו, יש מפונים שאספנו בשבילם דברים ורוצים לשלוח, כי זו, מגרשים לאלעל, הוא נשמע, כל עוד יש בן אדם אחד במטוס שהוא טס עם זה, אנחנו יכולים לשים את כל ה-80 תיקים עליו, יאללה, לכו. זה היה לפני 4-5 חודשים. עכשיו, אני אומר, מה יהיו בתוך ה-80 תיקים האלה, הרב? אז יש זוג מקסים, במלון רמדה, שידעו שכל המפונים של שדרות, ושל שלומי, וקריית שמונה, הרבה מהם הלכו לרמדה. בירושלים. מלון שבאמת עשה סלטות באוויר כדי לעזור למפונים שם.
ומכיוון שהיה תחילת חורף, והיה חסר בגדים כאלה, ובגדים חמים כאלה, וכובעים, וכפפות, ואיזה גודל, ואיזה... הם עברו משפחה, משפחה. רב, משפחה, משפחה. ועשו רשימה מדויקת של מידה של הילד, מידת נעליים, מידת סמלה, מידת חולצה, מידת מכנסיים, מידת הכל. בסדר? רשימה מסודרת. לכל משפחה, מה הם צריכים, מה חסר להם. שלחו את זה לשני יהודים עיקרים בבולטימור, שרתמו את כל הקהילה. הרב, שלחו 80 תיקים ענקיים כאלה, עם הכל מסודר בפנים, פקלה. רב יודע מה זה פקלה? חבילה, חבילה ביידיש. פקלה לכל משפחה ומשפחה. וכל אחד קיבל בדיוק מה שהוא ביקש. וזה היה רב... פשוט מחזה מדהים לראות 80 תיקים שוכבים באולם הענק של הרמדה, מקיר לקיר, 80 תיקים עומדים שם, ואחרי זה לראות את כולם נעמדים, קוראים שם משפחה, וכל משפחה מגיעה ומקבל את הדברים שלה. אתה אומר, תקשיב, איפה עוד בעולם? נראה לכם שבאוקראינה או ברוסיה יש מישהו שעושה את זה עכשיו? נראה לכם שבאיזושהי מדינה באפריקה, זה רק עם ישראל הרב. ככה, אקסלים ברורים עם המידות של כל ילד וילד, ומה בדיוק הוא צריך, והם הולכים וקונים כל דבר ש... זה הרב, אם אנחנו מדברים על לב אחד, אנחנו מדברים על מה זה אומר להיות ביום העצמאות, בהבנה. הרב, אני חושב שיום העצמאות הזה, אנחנו לא נכנסים אליו כ-7.1 מיליון יהודים בארץ ישראל. ועוד ברוך השם אחרים ששמחים ביום העצמאות. ואחרים שצריכים ללמוד להיות שמחים ביום העצמאות פה. אבל לא נכנסים ל-7.1 מיליון יהודים, אלא נכנסים כמעט 16 מיליון יהודים. כי אני חושב שכל יהודי העולם, כל יהודי העולם מבינים את הצורך שלהם במדינת ישראל היום. כולם. והרבה יותר מאשר משנה שעברה הרב. הרבה יותר. אני חושב שהשביעי לאוקטובר זיעזע את העולם היהודי. עורר. מה? עורר. כן. רב, אני דיברתי עם אמא של חניכה שלי לשעבר, מבנקובר. הבחורה יצאה עם איראני מוסלמי. היא בחורה יהודיה, יצאה מעל שנתיים עם איראני מוסלמי, עמדו להתחתן. הגיע 7 באוקטובר, ופתאום... היא רואה שכל מה שכואב לה, הוא שמח. וכל מה שהוא שמח, כואב לה. ופתאום התעשתה, התקשרה לאמא, אמרה, אמא, פתאום הבנתי מה אמרת, אמרה לו, תודה רבה, להתראות, שלום, לקחה את הדברים שלה, חזרה הביתה. אתה יודע, רבי, אני השבוע, פגשתי עם שתי נשים, אחת צעירה, שכנראה אף פעם מקבלה מילה חמה מההורים שלה, ומהמורים שלה, ופעם אחרי שקיבלה מילה חמה זה היה כשהיא הייתה ב-19, מאיזה ערבי, ומסתבכה מקשר מערבים לערבים, בחורה מדהימה, ממש מסוינת, הכי טובה שיש. 3 שנים, שכם, ג'נין וכו'. והנה הגיעה שמחת תורה, והבינה אם יש העסק. והם, במשך 3 שנים האלה, היא חטפה הרבה מאוד התנהגות מזלזלת, פוגענית, מכות, יריקות, הפקרה, זרקו אותה בכביש באיזה מקום, הכל, כל הסט שאנחנו כולנו מכירים לצערנו.
אבל היא לא קלטה. היא לא הבינה שמגיע לה משהו יותר טוב. ובזכות שמחת תורה היא התעוררה. וכמה דקות אחר כך פגשתי לצערי אישה נשואה, דתייה, שגם כן, בעלה לא טרח לומר לה כמה פעמים, מספיק פעמים כמה שהוא אוהב אותה. והיה איזה גוי אחד שאמר לה את זה, והיא נפלה ברשתו. וגם כן התפקחה בגלל הסיפור הזה. אמרתי, אני ראה נחמד וחווי וקונה לי וזה, וזה מדברת עם דברים נפים, והתחלתי בדיוק, ובסוף, זה לא יאומן, לא יאומן, אנשים, כאילו בשמחת תורה יש, עם כל הכאב, הרבה מאוד נשים הבינו להיות בקשר עם העם עם העם הזה, עם העם שברוב על עצמו מתנהל. כן, שזה חושך. זה ערכים של אפלה מוסרית. אפלה מוסרית. לגמרי. צריך מנף את זה, הרב. קודם כל זה... אני חושב שהם עושים את זה לבד, הרב. אני אומר, דבר ראשון, כל אחד... כן, זה ברור. אני אומר, אבל כדי שהבנות לא טיפולנה בידיים שלהם, אני אומר לכל מי ששומע אותנו, תגיד לילדים שלך כמה שאתה אוהב אותם, תגיד לילדים שלך, תגיד לבת שלך כמה שהיא יפה, תגיד לבן שלך כמה שהוא פיקח, כמה שהוא טוב, תגידו להם כמה שיותר מילים טובות, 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 כל יום, לחבק. כל יום מחדש, וכל הערה שאתה רוצה להעיר לו על טעות שהוא טעה, אם תשתוק יותר טוב. וגם הוא שבר צלחת, תגיד לו לא נורא, שבר צלחת, תקנה חדשה. זה לא אומר שאי אפשר לילדים הרב, אבל גם שמאירים עושים את זה מתוך אהבה. אני אומר לך שכשאני גדלתי אצל הרב אליהו, אצל האמא, זה היה יחס. נשבר צלחת? לא נורא. אז שברתי עוד צלחת? אני לא חושב. אני חושב שבגלל שברתי עוד צלחות. אבל אמרתי, לא נורא, יש חדש. נשבר הכוס? לא נורא. וכל היום מחמאות. כל היום. ומה אמרו לרב שהוא לא קם לתפילה? יש מניין, יש עוד מניין עכשיו. אם לא הייתי קם בשעה 7, אמרו לי, יש מניין ב-8. אם לא הייתי קם ב-8, יש מניין ב-9. לא אמרו לי למה לא קמת. אמרו לי, יש עוד מניין. צריך לגור בקריאת משה, הרב. נכון. לא, אבל הרעיון, זה לא רק, זה לא השאלה איפה אתה גר. השאלה היא, איך אתה מתייחס? תמיד יש ילדים שעושים שטויות. לא נעים לספר, גם לי ילדים שעשו שטויות. ואני השתדלתי ללכת בדרך של אבא ולהעיר להם רק דברים טובים. ואני גאה בכל אחד מהם. ברוך השם. ולבר לאנשים. אמן, ברוך השם. ואני אומר, הם... זה השיטה, זה המתכון. המתכון, תגיד לילדים שלך כמה שהם יפים, כמה שהם טובים, כמה שהם מקסימים, כמה שהם מוכשרים. תחשוב ככה, תגיד ככה, תתייחס ככה. זו הדרך. ככה היה עושה הרב אליהו. ואני מודה לו על זה, שאני בזכותו למדתי גם כן, ככה להתייחס לילדים שלי. אני חושב שמה שהרב אומר זה אותו שורש, מה שאנחנו אומרים עכשיו על יום העצמאות ויום הזיכרון, נכון? הכל מגיע מאותו שורש, הכל אותו מגיע מאותו שורש של מה הגישה שלך, מה הגישה. אפשר להסתכל על יום העצמאות, להסתכל על יום העצמאות ולהגיד, הוא לא קם למניין של 7, נכון? ואפשר להסתכל על יום העצמאות ולהגיד, ברוך השם, תראה, יש מניין של 8 והוא הולך. נכון? נכון? אתם יודעים, אומרים, באים אליי, אומרים לי, הרב, תשמע, הבן שלי ברכת המזון לוקח לו רבע שעה. אמרתי לו, זה הבעיה שלך?
הבא שלי נוסע לאומן, זה הבא שלך אחי? נסע על זה תשובה. זה הבא שלך, שבא שלך נוסע? זה הבא שיש לך? להודות, להודות, בוודאי. הרב, אני בוא נצל את ההזדמנות הזאת, באמת לאחל לכל המאזינים שלנו יום זיכרון משמעותי, ויום העצמאות מאוד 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 שמח. זאת השם. הרב, אנחנו מגיעים לסוף השעה של אקטואליה יהודית, לערב שבת פרשת קדושים תשפ"ד ד', ערב יום הזיכרון ויום העצמאות. שנזכה בעזרת השם באמת להפנים את התוכנית הזאת ולהפנים את כל הטוב שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, ושנזכה לדמות אליו כמו שהרב אמר. אז תודה רבה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבר של עיר צפת, ותודה למיכאל אנקרמן, ותודה לנהור בן אור. כאן אבי באמון מסיים איתכם את התוכנית, אבל לא לפני שנזכיר לכם שמחר כמו כל יום שישי ברדיו גלי ישראל אנחנו נהיה פה עם חיים כהלכה, עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה של עיר צפת, ושאלות ותשובות, וניפגש אז. עד אז, לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה. אמן ואמן.